נציב יום, בתיה בת ירבלט, זיווג הגון מהרה וחשר, בזכות זיכוי הרבים, אמן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. שלמה המלך במשלי אומר, באורח צדיקים כאור נוגה, הולך באור עד נכון היום. דרך רשעים כאפלה, לא ידעו במה יכשלו. אז אורח צדיקים, יש הבדל בין אורח לדרך. אורח זה קצר, מקום צר. דרך זה מקום רחב. אז למרות שבהתחלה הצדיקים עובדים קשה וזה כמו אורח צר, אבל אורח צדיקים כאור נוגה, הולך באור עד נכון היום, עד חצות היום, שאז היום על מכונו והשמש באמצעיתו, והאור חזק ביותר. דרך רשעים, אפילו שאצלהם זה דרך, לא אורח, הם נראה שהם הולכים ברווח והכל, דרך רשעים כאפלה, לא ידעו במה יכשלו. זאת אומרת, מלאה פחתים ומהמורות וכו'. זה הפשט של הפסוק. בפסוקים האלה הורנו שלמה המלך עליו השלום בחוכמתו את יסוד ההבדל בין אורחותיו של הצדיק לבין דרכיו של הרשע. הצדיק עיניו בראשו. הולך הוא לאור שכלו וצופה בחוכמתו, איזוהי דרך ישרה שיבור לו האדם. יש לפני האדם הרבה דרכים, הוא צריך לברור מהי הדרך הטובה ביותר וללכת בה. הצדיק עיניו בראשו. הולך הוא לאור שכלו וצופה בחוכמתו, איזוהי דרך ישרה שיבור לו האדם. מכיר הוא את חובתו בעולמו, ולפיכך מיישר הוא אורחותיו לאורה של החוכמה הצפונה בקרבו, אשר היא אור הלבבות בנוגה הנפשות. עד כאן דברי חובת הלבבות בהקדמה. הצדיק מכיר חובתו בעולמו, לפיכך מיישר הוא אורחותיו לאורה של החוכמה הצפונה בקרבו, אשר היא אור הלבבות ונוגה הנפשות. אבל הרשע, אשר איננו משתמש בכלי מחשבתו, בחושך יהלוך. דרכו בעולמו כעיוור באפלה, אשר סכנתו קרובה מהצלתו. חבוש הוא במאסר יצרו, ואין עיניו מכירות בפחתים לתוכם הוא נופל, קודם שידעם. כי חכם עיניו בראשו, הוא מסתכל בראש כל דבר, מה יהיה באחריתו. אבל הרשע הולך בתאוות ליבו, הוא לא מתבונן ולא כלום, מה שבא לו הוא עושה, ואיך שהיצר מושך אותו לשם הוא הולך, ולכן הוא לא מכיר את הפחתים שהוא ייפול לתוכם. ולזאת תמצא, כי הפסוק הראשון שמדבר בשבחו של הצדיק, הובא בדברי חובת הלבבות כראיה מן הכתוב, בדבר חיוב הבחינה בברואים, בהבאת עדות מהם לחוכמת הבורא יתברך, ככתוב בשער הבחינה פרק ב'. מה זה מביא חובת הלבבות? ראיה מן הכתוב, שאורח צדיקים כאור נוגה
הולך באור עד נכון היום, זאת אומרת, יש חיוב של בחינה בברואים. מה זה חיוב בחינה בברואים? שאדם מתבונן בכל הברואים שברא הקדוש ברוך הוא מקטן ועד גדול, בין בארץ ובין בגלגלים העליונים, ויבחן את הדברים ויתבונן בהם ויראה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, ומזה יביא עדות לחוכמת הבורא יתברך. הפסוק השני, דרך רשעים כאפלה לא ידעו במה ייכשלו, הוא מתאר את דרכי הרשעים. הפסוק הזה הובא במסילת ישרים פרק ג', כראיה לטעות הנגרמת לעין השכל על ידי חשקת העולם הזה שהוא דומה ללילה, אשר אינה מניחתו לאדם לראות במכשולים שבדרכי העולם, ונמצא הולך לבטח ונופל לבאר שחת. אם לא ישתמש בעצה האמיתית שהורנו חכמנו, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. זאת אומרת, הם חסרי מחשבה, הם פועלים עם אינסטינקטים בריאים במרכאות, מה שהם מרגישים שנכון הם עושים, והם פועלים יותר על פי רגש ותאוות ולא על פי שכל והתבוננות. לכן הם נכשלים. אבל החכם והצדיק, כמו שאמרנו, הוא בוחן כל דבר טרם עשותו. מכאן חיובנו להלהיב את האור הצפון בליבותינו, שהוא אור החוכמה, ולפקוח עין הבט והתבונן בבחינת הברואים בכל צבא השמיים והארץ, למקטנם בעד גדולם, מתנועת הגלגלים התדירה והסדירה כשמש, ירח וכוכבים. וראו איך הפליג דוד המלך עליו השלום במזמור, השמיים מספרים כבוד אל. בתיאור האור הכולל של השמש, יופי מראה ישרת דרכה, בהיותה גוף בהיר וזח. כמה חוכמה עליונה תבועה בבריאה הזו ששמה חמה. במוצאה, במהלכה, בשקיעתה, סובבת היא במהלך מתמיד, דייקני ומחושב, בכוח עליון המהווה והמוליך אותה. ותלויה היא על בלי מה? על בלי מה? מה מחזיק את החמה ברום שמיים, במרחק קבוע מכדור הארץ? על בלי מה? אין איזה תמיכה או משהו. ובשיעור מכוון במרחק מן הארץ, בהתאמת מידת החום הדרושה לארץ ולדרים עליה. אם השמש תתקרב קצת, אנחנו ניצלה. אם היא תתרחק קצת, אנחנו נקפא. והיא בדיוק במרחק הצריך והנדרש, לא פחות ולא יותר. כל מערכת הכוכבים, כוכבי אור המתנוצצים ברקיע השמיים, נעים במסילותם, כל כוכב כשהוא לעצמו, במעגלו ובמשטרו, ממלא תפקידו, וכולם יחדיו ססים ושמחים לעשות רצון קונם, ומכריזים ואומרים ברון יחד כוכבי בוקר, אל חי ברענו. זה העדות הכי גדולה שיש בורא ומנהיג לברואים. כולם באותה מסילה, לא חורגים,
הכל קבוע ומסודר לצורך האדם שנברא על פני כדור הארץ. ועל כולנה ההתגלות האלוקית בחידוש הלבנה מדי חודש בחודשו. כמאמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו, כאילו מקבל פני שכינה. כתוב הכה, החודש הזה לכם, וכתוב התם, זה אליבן והוא, גזרה שווה. החודש הזה וזה, הזה וזה, החודש הזה לכם, זה חידוש הלבנה. וזה אליבן והוא, אז אתה רואה שזה גזרה שווה נפלאה, והדימוי של הכרת הבורא התברך מתוך הבריאה, המספרת כבודו לאותה הכרה עליונה, שלה זכו ישראל בשעת קריעת ים סוף, בעת שראתה שפחה על הים, מה שלא ראו הנביאים. זאת אומרת, בחידוש הלבנה, כשאנחנו מברכים על הלבנה, תנא דבר רבי ישמעאל, אלמלא לא זכו להקביל פני אביהם שבשמיים אלא פעם אחת, דיים להקביל פני אביהם שבשמיים כל חודש, זה גילוי שכינה. ובאור העניין אנו מוצאים בפירוש רבנו יונה בסוף פרק ד' דברכות, מפני שהקדוש ברוך הוא אף על פי שאינו נראה לעין, נראה הוא על ידי גבורותיו ונפלאותיו, כעניין שנאמר, אכן, אתה אל מסתתר, אלוהי ישראל מושיע. כלומר, אף על פי שאתה מסתתר, אתה הוא אלוהי ישראל שעשית עמהם נפלאות, ואתה מושיע בכל עת ובכל שעה, ועל ידי תשועתך רואים אותך בני אדם, ואתה מתגלה להם ומכירים אותך. גם כאן, על ידי שהשם מחדש חודשים, הוא מתגלה לבני אדם, וכאילו מקבילין את פניו כל פעם מחדש. אז אם אדם בוחן את הברואים, מתבונן, הוא רואה את השם על כל צעד ושעל, בכל כיוון שהוא יתה את עיניו, הוא רואה את השם. מי מנהל את העולם ככה? והעניין כי אין כאן ידיעה פילוסופית גרדה, אלא ראייה בגילוי. ראיית כבודו התברך ותפארתו בחידוש מולד הלבנה, השומרת על תפקידה ומקלסת לבוראה, פועל אמת שפעולתו אמת, לא מזייפת הלבנה, מדי חודש בחודשו. וכאדם הזה שמכירים אותו מיודעיו ופתאום רואים אותו, כך כביכול מקבלים ישראל פני אביהם שבשמיים פעם אחת בחודש. אף כי גילוי כבודו התברך בהשראת שכינתו בתחתונים במעמד הר סיני ובמשכן הייתה באור עליון אשר נברא במיוחד בגילוי, אך גם ראיית כבודו התברך מתוך התבוננות בבריאה ובחינת הברואים, הרי היא ראיית אור השם המתגלית בתוככי לב האדם, מעין הכבוד שנראה בהתגלות בהר סיני. הרבה פעמים זכיתי לומר למי שעמד לידי, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא חייך אליי. כשאתה רוצה משהו מהשם, והשם שומע בקולך,
אז זה חיוך מהקדוש ברוך הוא. אם בן אדם לא מבין את זה, מסכן. הוא קרשעים הולכים באפלה. הרי אם נעשה רצונך, ומה שאתה צריך ודורש, הקדוש ברוך הוא משלים רצונך, עושה אותו. מה זה פה? זה חיוך. הוא מחייך, אני קיים, שמעתי את בקשתך, בבקשה, לפניך. זה התגלות. אבל איך אנשים מתבוננים? כלום. כלום. השתבח הבורא? השתבח הבורא. זהו. מה השתבח הבורא? וזהו, מה השתבח? אתה מבין בכלל שהוא חייך אליך? זה כאילו הושיט לך יד עכשיו ומסר לך ביד את הבקשה ואפשר לך את מה שרת. אתה בכלל מבין את זה? אתה לא מבין את זה. גילוי האלוקים על כל צעד ושעל. צדיקים מבחינים בזה. לכן הם מלאים תהילות לשם יתברך. אבל רשעים תולים את זה בעצמם. האדם אשר עיניו פקוחות יכול הוא להתרומם ולהכיר את בוראו בכל מראה עיניו, בכל משמע אוזניו, בכל הרגשי חושיו, שכן מלוא כל הארץ כבודו. אתה יכול לראות את הבורא גם לא בקשר אליך, אתה יכול לראות אותו בקשר השני. השני ביקש והוא קיבל. אז אתה רואה שהשם חייך לו, מה זה אכפת לך אם הוא התגלה לך או התגלה לו? אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עניש את הרשע הזה, ושילם לו כמידתו. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נמצא פה. על כל צעד ושעל, רואים את השם אלה שהם עם עיניים פקוחות. ובאמת, אפילו זה שאנחנו מניעים את האיברים, זה גילוי כבודו יתברך. אם תתבונן אתם, איך זה שאני פתאום רוצה לזוז, אני זז. הוא יכול לרצות לזוז? לא יכול לרצות לזוז? אני מחליט שרוצה לזוז, זז. מה זה? איך זה עובד? איך זה עובד? וכשאני לא רוצה עכשיו שום דבר, אני כלום לא רוצה. מי החליט שכל האיברים הפנימיים יתפקדו וינועו ומשאבות ודם זורם והולך וחוזר ומלחמות בפנים, בחיידקים, בהתקפות, בהגנות וכל זה, ואתה לא מרגיש בכלל. אם היית שומע את הרעש מה קורה בפנים עם כל הבלגן, היית משתגע. אם היה לזה רעש, כן? כמו מנועים, אפילו מנוע שקט, אם תשמע אותו לאט לאט. שעון עושה לך טיק טק, טיק טק, יכול לטריף אותך. ופה הכל בשקט, הכל זה, ואתה הולך ואתה עושה סלטות והכל, והכל מסתדר, לא מתחרבש לך הכל ולא מתפרק ולא, איך זה? מה הולך פה? מה זה? אתה לא רואה מפה את האלוקים? לא רואה. למה לא רואה? עמה ודמה. לא רוצה לראות, לא רוצה להבין. רשעים בחשיכה, הם לא רואים שום דבר. ובאמת אפילו מתנועות איבריו שלו הינם לאדם גילוי כבודו יתברך אם אך יתבונן בהם כראוי. וכפי שנתבאר זה העניין בדברי הכוזרי במאמר ג' י' א', שם הוא מבאר את מעלת החסיד המבחין כי איברי גופו עשויים בחוכמה ובמידה, מסודרים בסדר מופתי ומצייתים לרצונו מבלי שידע איזה עבר עליו להניע כדי לקיים תנועה מסוימת. לדוגמה, הלשון. עכשיו כשאני מדבר, תסתכלו על הלשון שלי, איך היא זזה ממקום למקום. אם היא לא תזוז למקומות האלה, אתם תשמעו חרבשה שאי אפשר להבין מה אני רציתי להגיד. אני חושב פה מה אני רוצה להגיד. ואני
לא חושב לאן הלשון צריכה ללכת בשביל לעשות את מלאכתה. היא עושה לבד. לא לימדתי אותה בשביל להגיד כך תעשי כך, בשביל כך תגידי כך. היא עושה לבד. עכשיו אני רוצה לקחת כוס, אז יש לי, אני מלווה, המחשבה שלי מלווה את היד שלי. ואז המחשבה, כשאני מגיע לזה, תשימו לב, כשאתם עושים איזו פעולה רצונית, אז המחשבה מלווה את הפעולה הזאת. אבל הלשון עובדת לבד. ואתה לא נושך את הלשון. לפעמים כן. זה מזכירים לך קצת. אבל בדרך כלל לא. ולמה כשאנחנו מדברים עם הלשון, העבר הזה אנחנו לא צריכים לחשוב עליו בכדי לדבר? אתם יודעים למה? למה? זה רק מראה את האלוקים. אנחנו חייבים לכוון בתפילה, נכון? אדם יכול לחשוב שתי מחשבות ביחד? אין דבר כזה. מחשבה רודפת מחשבה, אבל אין שתיים ביחד. רק מחשבה אחת. רצף מחשבות כן, אבל שתיים ביחד לא. אם אני צריך לחשוב איפה הלשון צריכה להיות כשאני מדבר, אז אני לא אוכל לחשוב, לכוון. אבל מה המטרה שהשם רוצה מאיתנו? שנכוון בתפילה. כדי לכוון בתפילה הוא פטר אותנו מלחשוב איפה הלשון צריכה להיות. אז אם בן אדם מתבונן, זה מה שאומר הכוזרי, מעלת החסיד המבחין, כי איברי גופו עשויים בחוכמה ובמידה, מסודרים בסדר מופתי ומצייתים לרצונו, מבלי שידע איזה עבר עליו להניע כדי לקיים תנועה מסוימת, וביותר בתנועת כלי הדיבור. והנה זה האדם כשפוקח עיניו להכיר פלאות בוראו בכל זיז וזיע מעבריו, כבר נעשה הוא משכן לשכינה. ובפנימיות נפשו הרי הוא רואה את אור השכינה נגלה אליו. מבשרי אחזה אלוה. אני לא צריך לחפש אותו בשום מקום. אני מסתכל על בשרי, איך הוא קיים, איך הוא עובד, איך הוא מתפקד. אני רואה את האלוקים, חי וקיים. ייתכן וחוקרי הטבע שדרכה רגלם על גלגל לבנה, יודעים הם בידיעה יתרה עלינו על נפלאות הבורא יתברך. כי הם היו שם, דרכו במקום הזה. אך מידיעה סתמית זו, בעד לגילוי כבודו יתברך, הדרך עוד ארוכה. הם יכולים לדרוך על הירח ולא לדעת שיש אלוקים בכלל. שכן שני תנאים קודמים לגילוי זה. אם אתה רוצה לגלות את כבודו יתברך, יש שני תנאים קודמים. אחד זה התבוננות מנקודת ראות נכונה. אז קודם כל אדם חייב לחיות בהתבוננות. בלי התבוננות, אז הוא בחשיכה. כמו שבחשיכה לא רואים כלום. יכול אדם ללכת עם עיניים פקוחות כל היום והוא לא רואה שום דבר. לא רואה את האלוקים, לא רואה את מעשיו, לא רואה שכר ועונש, לא רואה השגחה. לא רואה שום דבר, לא רואה כלום. עמה או דמה. אז צריך להיות התבוננות, אבל לא סתם התבוננות. יש גם אנשים שמתבוננים, לוקחים מיקרוסקופ וטלסקופ ומסתכלים והתבוננות, אבל הם לא רואים את מה שצריך לראות. הם רואים רק את החלקים בחלקיקים של החומר. ואת היוצר והבורא של זה, הם לא רואים. בחשיכה. באפלה. אז תנאי ראשון לגלות את השם זה התבוננות, אבל מנקודת ראות נכונה.
דבר שני, זה טהרת הלב והכנת מקום לשכינה. לב טהור, ברא לי אלוקים. טהרת הלב זה לב נקי ממידות פחותות. המידות הפחותות הן מסתירות את האלוקים. כשיש לאדם תאווה, הוא רואה את האלוקים? הוא לא יכול לראות אותו, הוא רואה את התאווה. הוא רואה את התאווה, רק זה הוא רואה. אדם שרודף כבוד, הוא חושב על כבוד השם, הוא רואה רק את הכבוד שלו. אז זה מסתיר לו את האלוקים. וכן הלאה. טהרת הלב צריך להיות, והכנת מקום לשכינה. זאת אומרת, צריך להיות כלי קיבול, לקבל את האור האלוקי, אחרי הבחנה, שאתה בוחן בברואים, ואתה מגלה את האלוקים לנוכח. איפה הוא ישכון? איפה הוא ישכון? צריך לתאר את הלב, להכין מקום לשכינה. אז הורונו חכמים זיכרונם לך, מה מונע לדוגמה? אמרו, כל המתגאה, כאילו דוחק רגלי השכינה. זאת אומרת, בעל גאווה, שכינה לא יכולה לשרות בו. לא יכולה. למה? כי בעל גאווה הוא כאילו דוחק את רגלי השכינה. הסברנו פעם את מה שכתוב בהלכה. כתוב בהלכה שאסור ללך בקומה זקופה. אסור, איסור, איסור. מה זה קומה זקופה? אם אדם הולך והוא לא רואה תוך כדי הליכתו, זאת אומרת עם העיניים הוא משפיל אותם כלפי חוץ מכבודכם רגליו, והוא לא רואה את הרגליים בהליכתו, נגיד שאתה הולך ככה, אתה לא רואה את קצה הרגל, זה סימן שאתה כבר הגבעת את הראש יותר מדי, וזה נקרא מתגאה, באסור ללכת כך. לא צריך כך. מספיק שאתה לא רואה את הרגליים תוך כדי הליכה. אם אתה רואה אותם, הסימן שהראש שלך מורכן באופן כזה, שאתה לא עובר על איסור המתגאה. למה? הרי זה כדוחק רגלי השכינה. המשילו לנו חכמים. כתוב, השמיים כסאי והארץ הדום רגלי. כביכול השמיים הם כיסא, מושבו של הקדוש ברוך הוא, ולמטה הארץ זה כמו הדום, שרפרף, שמניחים עליו את הרגליים. אז כביכול, כביכול, בציור בשביל להבין מה זה דוחק רגלי השכינה, אז כביכול רגלי השם מגיעות עד למטה, ואתה כשאתה עושה ככה, אז אתה דוחק את רגליו של הקדוש ברוך הוא. אתה לא נותן לו כאילו. הסברתי פעם, אני ועין, אותם אותיות, אני ועין. מה אדם צריך להיות, אני או עין? משה רבנו היה הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. מה הוא אמר? ואנחנו מה? עין גמור. אם אתה עין גמור, אתה לא דוחק את רגלי השכינה בכלל. בכלל. אין לך מהות כאילו. אתה לא קיים בכלל. אתה מתמזג עם רצונו של הקדוש ברוך הוא בלבד, ואין פה שום סתירה לרצון האלוקי. אין פה שום חלקיק של אני. אין. אין כלום. כשיש אני, אגו, אז אני רוצה, אני פועל, אני. אני הזה זה על חשבון הבורא. אז שימו לב, כמה זה גימטריה אני? סמך א', 61. סמך א', זה סטרה אחרה. כשאתה אני, זה סטרה אחרה. כשאתה עין,
זה א' סמך, לא סמך א'. מה זה א' סמך? אין סוף. אין סוף ברוך הוא. אתה מניח לקדוש ברוך הוא שהוא יהיה בכל... אתה לא תופס מקום. האין סוף ברוך הוא, הוא שולט בכל, נגלה בכל, קיים בכל, ואתה לא מפריע לו בכלל. אם אתה עין, אתה נותן לקדוש ברוך הוא את בחינת האין סוף. אבל אם אתה אני, אתה חלק מהסיטרה אחרה, שזה הצד האחר. סיטרה זה צד, אחרה זה אחר. אתה כמו המרכבה תמאה, שהיא כאילו יש לה כוחות משלה. יש מרכבה קדושה ויש מרכבה תמאה. אתה נהיית מנדומר, אה? אז אם אדם רוצה שיזכה לגילוי שכינה, צריך לטהר את הלב וצריך להניח מקום לשכינה. אבל אם הוא מתגאה, כל המתגאה אמרו חכמים, כאילו דוחק רגלי השכינה. כי בלב מלא תאווה וגאווה לא תשכון שכינתו יתברך. תועבת השם כל גבה לב. גבה לב, לא גבוה, לא הרים את הראש, שזה שחצנות ויהורה וטיפשות וכסילות, שהכסיל מודיע בכל מקום כסיל אני, בהילוכו רואים שהוא כסיל, איך הוא הולך? אבל יש כאלה הולכים בחפיפת קומה עם ידיים ככה מקפידים, בפרט שהם יוצאים מהבית, אז מתחילה הצגה. הם הולכים ככה עם הידיים שלובות, והם מקפידים על זה, והולכים ככה בזה. זה גבה לב. גבה לב. הגבהות זה בלב. בחוץ לא רואים. בחוץ זה הכל מקופף, הכל. אבל כשצריך לקלל או צריך זה, איפה הכפיפות, איפה השפלות, איפה... מה קרה? לאן זה נעלם? הצגות. לפיכך, האדם אשר תתעורר נפשו לחזות בנועם חוכמת הבורא העליונה, חייב תחילה לטהר ליבו ורעיונו, ללטש את נפשו, עד אשר תסור ממנה כל כדרות ושחרות, ולמשוח את נשמתו בעריכת חשבונות ומחשבות תמיד, עד כי יוכשר ליבו ותיקון נפשו לראות בטוב השם. נו, אז אם נתעורר ונרצה לחזות בנועם חוכמת הבורא העליונה, אז אנחנו צריכים תחילה לטהר את הלב, את המחשבות, ללטש את הנפש שתסור ממנה כדרות ושחרות, כי הגוף שלנו הוא חשוך מאוד, בעל תאוות. ואז למשוח את הנשמה, איך מושכים אותה? כשעורכים חשבונות ומחשבות תמיד, להיות ממרד חושבנה, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. ואז יוכשר הלב ותיקון הנפש לראות בטוב השם. ואז לאחר התבוננות כראוי, והשקטת הרעיון על ידי מנוחת הנפש, תשכון השכינה בתוכו ויזרח עליו אור כבוד השם. הוא ירגיש ששכינה שורה עליו. כמו שאמר חובת הלבבות, וכאשר תעלם על ליבך ותיישבם על רעיוניך, תזוך נפשך ויאור שכלך. ויצטייר לך כל עניין נעלם בנפשך. ותראה צורות האמיתות בעיניים פקוחות. ויפתח לך שער המעלות.
ויגל המסך המבדיל בינך ובין חוכמת הבורא. חשבון הנפש פרק ד'. זאת אומרת, אומר כשאדם מעלה על ליבו את הדברים ומתיישבים ברעיונו, במחשבותיו, הנפש תהיה זכה, תזוך נפשך, ואז יאיר אור השכל. כי אם המידות הרעות כבר לא שולטות, אז השכל מאיר. ואז תשמע מה יקרה. יצטייר לך כל עניין נעלם בנפשך. את הדברים הנעלמים, תוכל לצייר אותם בנפשך כאילו עומדים לפניך ואתה רואה אותם. ותראה צורות האמיתות בעיניים פקוחות. ויפתח לך שער המעלות. דהיינו, תוכל לעלות ברוחניות ממדרגה למדרגה. ויגל המסך המבדיל בינך ובין חוכמת הבורא. העבירות, המידות הפחותות, הם מסך מבדיל. עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין השם אלוקיכם. אבל אם אתה עושה כל מה שאמרנו, ממילא אתה מסיר את המסך המבדיל, ואתה גולל אותו, ואז יתגלה לך חוכמת הבורא שהייתה נסתרת ממך בגלל שלא חיית בחשבון, לא התבוננת ולא ראית את השם לנוכח עיניך. אז אם כן, אחד מן הדברים שמגלה לנו זה ההתבוננות בחידוש הלבנה שעושה פעולתה אמת, ואם קיימת רצון בוראה, והיא מופיעה לנגד עינינו בכל חודש, נסתרת חצי חודש ונגלית כאילו השם בא לביקור, מציץ אלינו שוב פעם וכו'. היא גם רומזת על עם ישראל, שעם ישראל יש להם חשיכה ואורה, יש לנו גלות וגאולה, אנחנו תקופות עוברים גלויות ותקופות גאולות. אור זה אור הגאולה, בלילה וחושך זה הגלות. אז אנחנו רואים כל הזמן גילוי שכינה שאומר, אפילו שהיה חושך והיה גלות, יגיע השלב שיגיע האור. והוא ילך ויגדל ויגדל, כמו הצדיקים. שאמרנו, ואורח צדיקים כאור נוגה. בהתחלה זה רק אורח. הולך ואור עד נכון היום. בעזרת השם, בגאולה שלמה, בהכרה מלאה, בעיניים פקוחות, לראות גילוי שכינה במהרה בימינו. אמן.